עכשיו בוא נתרגל קצת אוכל. איך אומרים, אני רוצה להזמין מים, בבקשה. I would like to order some water, please. נפלא, ניב. זה בדיוק המשפט הנכון. ועכשיו, איך אומרים, אני רוצה את התפריט, בבקשה. Can I get the menu, please? מעולה, ניב. בדיוק ככה. אתה עוסק עבודה נהדרת. בוא נמשיך עם עוד כמה משפטים שימושיים. איך אומרים, כמה זה עולה? How much does it cost? מעולה, ניב. בדיוק ככה. אתה עושה עבודה נהדרת. עכשיו, איך אומרים, אני מחפש את התחנה המרכזית. לא יודע. אין בעיה, ניב. אומרים, I'm looking for the central station. נסה להגיד את זה. I'm looking for the central station. מה זה אומר? כאילו, תסבירי לי כל מילה. בטח, ניב. I'm looking for זה אומר אני מחפש, מחפשת. The central station זה התחנה המרכזית. אז I'm looking for the central station זה אני מחפש את התחנה המרכזית. הבנת? כן, מדהים. יופי, ניב. עכשיו נסה להגיד את המשפט שוב. I'm looking for the central station. I'm looking for the central station. יופי, ניב. מצוין. עכשיו, איך אומרים, אפשר לשלם בכרטיס אשראי? באנגלית? Can I pay with a credit card? מעולה, ניב. בדיוק ככה. אתה ממש מתקדם יפה. נמשיך להתאמן על משפטים שימושיים, כדי שתרגיש מוכן לטיול. Thank you. Have a good day. Thank you too, ניב. You have a great day too. נתראה בשיעור הבא.